תשירי. תשירי. איזה יופי את שרה. ופלפילונה פה ארוך, לא ידע כיצד לדרוך, רק אתמול נולד הפיל וללכת פילון לא ידע לדרוך. רגע, אתם קרבות אליי מדי. אחורה, צעד אחורה, צעד אחורה, לא רואים אתכם. ופילי פיל קוראת לו אמא, רוץ אליי צעד קדימה, ופילוני לא יזכור. היי אחור, פיל, פיל